שלום לז'אק נריה. כן, שלום לכם. מי שהיה יועצו של ראש הממשלה המנוח יצחק רבין, הוא מחבר הספר עלייתו ונפילתו של בשיר ג'ומאייל. הערכה שלך, מי יגדיל את כוחו ומי לצערו יקטין את כוחו בבחירות מחר? סביר להניח שמי שיגדיל את כוחו זה יהיה חיזבאללה, אבל צריך לזכור שמבחינה עדתית זה לא משנה הרבה, כי בסופו של דבר המפתח העדתי נשאר אותו דבר. כלומר, יש 128 מושבים בפרלמנט, 64 מוסלמים, 64 נוצרים, ובחלק המוסלמי מה שיקרה הוא שחיזבאללה, הנתח שלו יהיה על חשבון שיעים אחרים, ולא על חשבון מושבים של נוצרים או של, או של דרוזים. זאת אומרת, המפתח נשאר אותו הדבר. כלומר, לא יהיה הגדלה במספר של השיעים בפרלמנט. לא, לא יהיה, לא, אין, זה, המפתח הוא קבוע. אני אתן לך דוגמה, למשל, במחנה הנוצרי יש 64 מנדטים, שימה, מתוכם 34 נתונים אך ורק למעונים. מה שלא יהיה, יש 34 מעונים, אותו דבר בצד השני, יש מפתח לסונים, 28 לשיעים, זאת אומרת, לא יהיה 29-27, זה יהיה אותו הדבר, אבל המחנות, כמו שאמר רועי קודם, יכולים להשתנות, זאת אומרת, יהיו אנשים שיעקו ממקום למקום ויעברו למחנות אחרים. מה המשמעות של יחסי הכוחות הללו, כפי שאתה מתאר אותם העתידיים בפרלמנט? כן, צריך להסתכל על לבנון היום, באספקטלר של 9 שנים שעברו, שעבר בעצם שינוי דרמטי אזורי. ממדינה שהייתה כפופה בסוריה, לדמשק, שכל ההחלטות הלבנוניות התקבלו בארמון נשיאות בדמשק, היום ההחלטות בלבנון מתקבלות באיראן. זה שינוי משמעותי. עכשיו, לגבי הפרלמנט עצמו, זאת אומרת, חוץ מאשר העובדה שהפרלמנט הזה אמור לבחור את נשיא לבנון הבא ב-2022, זאת אומרת, עוד 4 שנים מהיום, היכולות שלו, המעשיות בחקיקה וגם בעצם ביישום החיי היום-יום בלבנון, הם מאוד מוגבלים, כי בלבנון זה משטר נשיאותי. עכשיו, מה מטריד הלבנוני? הלבנוני מטריד אותו 3 דברים עיקריים. אחד, המצב הכלכלי הגרוע שהולך להיות. 2, יש בעיות של איכות הסביבה. יש קילומטרים על גבי קילומטרים של רחובות שנסתמו עם פחי זבל, זה לדוגמה. יש חשמל שלא מגיע בזמן, ויש כמובן בעיות העיקריות שנובעות מנוכחות מסיבית של פליטים סורים בלבנון. על כל 25% מהאוכלוסייה בלבנון היום זה פליטים סורים, שזה דבר מדהים, וזה מכביד מאוד על לבנון. בדיוק, זה מכביד על לבנון, וזה בעצם מה שמטריד אותם, וזה הפרלמנט הזה לא יכול לפתור. מי שיכול לפתור אותו זה רק ברמה של נשיא לבנון יחד עם טהרן. יחד עם טהרן? בדיוק, כן, כי כאן השתלטה המשוואה. המשוואה היא כבר לא סוריה. סוריה לא יכולה לעזור בשום דבר. סוריה היא מפורקת. ומי ששולט היום בסוריה, ובדרכה גם באמצעות חיזבאללה בלבנון, זה טהרן. ובזה, זה השינוי האסטרטגי המהותי בלבנון, ואנחנו צריכים להסתכל על זה. מיוחד שנשמעים קולות שאומרים, בוא נלחץ על ממשלת לבנון, לממשלת לבנון היא זו שתכריח את חיזבאללה ליישר קו עם המדיניות של ממשלת לבנון, ולא לאפשר ללבנון להרס בהתקפות חלילה של ישראל. כאן בעצם הכתובת הפכה להיות טהרן, וטהרן זה לא בדיוק סוריה, וגם האינטרסים של השונים לחלוטין. זה אומר שאין לנו כתובת בלבנון? כרגע אין לנו כתובת, הכתובת היחידה היא טהרן, ועכשיו אנחנו מסתכלים על טהרן גם מזווית אחרת, ובהחלט, בשנקרה, אנחנו כאן צריכים להיות מאוד מודעים לשינויים הגיאופוליטיים שקרו כאן, ולמשוואות החדשות בשטח. זאת אומרת, אנחנו לא יכולים לקחת בחשבון את מה שהיה בעבר, מה שהיה בעבר הוא זה שיהיה בעתיד. זה נגמר הסיפור הזה. כמה נשים יבחרו? כמה נשים או אנשים? נשים. נשים. יש 86 נשים שהגישו את המועמדות שלהם, שזה דבר גם כן יוצא דופן בנוף הלבנוני. הן מתמודדות, אין כאן שריונים. זאת אומרת, הן מתמודדות מול, במסגרת 583 מועמדים שמתמודדים על 128 מקומות. כמה מתוכן נבחר? כמה שזה יהיה, זה יהיה תמיד שינוי מרענן, כי בעבר המספר הנשים בפרלמנט היה מאוד מאוד מוגבל. עכשיו אני רוצה עוד לשאול, להספיק לשאול אותך שאלה גדולה לגבי הגדלת הכוח של טהרן, גם בתוך לבנון, איך זה ישפיע עוד על היכולת של האיראנים להתבסס בסוריה?
לבנון הפכה להיות בעצם זירה שבה פועלים כוחות פרו-איראנים. אנחנו ראינו בתקופה האחרונה מיליציות שיריות פרו-איראניות שהגיעו לביקור עד לשער פאטמה. כלומר, הם היו בסיור שטח יחד עם אנשי חיזבאללה שהובילו אותם בשטח, וצריך לצפות שבמידה, ואנחנו מדברים כל הזמן על חזית הגולן, שבעצם חזית אחרת מצפון לנו הרבה יותר קרובה והרבה יותר כואבת, היא תתפתח ועם נוכחות של כוחות שיעים פרו-איראנים. זה התפתחות דרמטית שיכולה להיות, ובהחלט זה דבר שהוא סביר לחלוטין. ז'אק נריה, מחבר הספר על בשיר ג'ומאייל, הוא לשעבר יועצו של ראש הממשלה המנוח יצחק רבין, על הבחירות מחר בלבנון. תודה רבה לך. תודה רבה, שבוע טוב.